גם למען אתה עושה. אני בא את הדביל הזה לצינג, תן לה לך, ואתה ככה מתקד בי. באינטרנט, אני מסביר לך את זה, כבר אתם הופעתם בשלושה פסטיבלים. בחול. של וידאו, של המנות. מתכתבים ביניהם, המלצות כאלו. כן. הרבה סטודנטים באים? כן, כולם באים. כן. קראנו לכם בעתה, קראנו לכם בעתה, קראנו לכם בעתה. את שאלת בקשת ממי, שדיבר אותו למנה, שמלא סוף דרכה לזה. אנחנו מופיעים באתר של הטכניון. נו דוד, איך אתה חושב שהחברה שלנו הגיעה אליך? בעלה מסתכל באתר שלי, הוא אומר לה, ראיתי אבי, הוא הולך לספר. נשבע לך. אתה רוצה קרובות אל האתר? לא, הנה, הם עושים את זה, הם הלכו לפה. אה, זה טוב, זה לא לא באתר שלך. אבל גם. הכל. באתר שלך יש בחורות ערומות, אתה לא מתבייש ככה לדבר. גם, הכל. אני כל לילה באתר הזה. מה אתה מספר? שפורים דוד, אני רואה לפי הכיפה, אין לך מחשב בבית. האמת, אני גולך מהשכנה. הוא לא שאלה שכנה.